עוד קצת. אוקיי. שלום ארמן אשר פרנסון. יש מאור. וואי וואי, עשיתם לי איתה. עשיתם לי יפה. משהו, משהו. משהו. זוכר? עכשיו אתה זוכר? טוב, היו לנו הפסקות. מה נעשה? אז היינו מסתכלים, מה נעשה? מה אפשר לעשות? החלטתי כנראה, אני מנסה לומר את הדברים ככה, שהחלטתי להשאיר איזה זיכרון. איך בא לי את הזיכרון הזה להשאיר פה? זאת אומרת, איך בא לי בדעת להכניס, להשאיר את הזיכרון הזה פה? אל תשאל אותי. לא יודע. אבל הנה עובד. נו, אתה יודע מתי מצאנו את זה? בראשון לשמילי, 2013, בדיוק 55 שנה אחרי.